טוב, רבותיי, היום אנחנו נשתדל להבין את אחד המצוות היסודיות שיש לנו בתורה, והיא חזרה בתשובה. הרבה אנשים טועים שהם חוזרים בתשובה, חושבים שהם חוזרים בתשובה, מבלבלים את עצמם שחזרו בתשובה, וזה בעיה מאוד, מאוד נפוצה, במיוחד בדור הזה של, הוא נקרא דור של בעלי תשובה, או שכן או שלא, יש הרבה אנשים שהם מבולבלים שהם חזרו בתשובה, ולא יודעים בכלל מה המושגים של חזרה בתשובה. הרבה אנשים, אתם תראו, שמים כיפות ומגדלים זקנים, רוקדים ברחובות, או אולי רוקדים על, על הקירות ועל, ועל המכוניות, מוחאים כפיים, והוא אומר לך, תהיה בשמחה. זהו, אני חזרתי בתשובה. אחר כך בערב, הולך עושה עבירות שהשם ירחם עליהם. זהו, לא לומדים תורה, לא עמלים בתורה, זקנים עד הרצפה, כובעים הכי גבוהים שאפשר, כולו אומר כבוד, בלי תיקון המידות, בלי עבודת השם צרופה, בלי הדרכה רבנית מוסמכת, בלי הדרכה צמודה של רבנים ששימשו תלמידי חכמים, שיודעים מה המושגים של חזרה בתשובה. המושג של חזרה בתשובה בדורות האלה בעוונותינו הרבים נזיל מאוד, מאוד נזיל, זה הפך להיות איזה משהו מאוד מסחרי. אחותי, תחזרי בתשובה, אחי, אין כמו לעשות תשובה. והוא חוזרים בתשובה, והפך להיות סטיקרים, וזה הפך להיות דבר מאוד, מאוד פופולרי. הוא חוזר בתשובה היום, אחרי יומיים חוזר בשאלה, עוד יומיים חוזר בתשובה עוד הפעם, ועוד פעם חוזר, כבר 50 פעם חזר בתשובה. ולא משנה, יכול להיות שהוא לא יראה את זה על עצמו, הוא תמיד יישאר עם הכובע, עם הכובע, עם הזקן והציצית והפירות, אבל הוא בפנים, הוא חזר בתשובה 50 פעם כבר, כי הוא לא יודע מה זה בכלל לחזור בתשובה. וזה בעוונותינו הרבים בדור הזה, דבר שהוא מאוד מאוד נזיל. אתם תראו אנשים, הרבה אנשים מבולבלים יש, כי לא עברו הדרכה. כי לא עברו הדרכה, לא הסבירו להם מה זה. כשבן אדם שם כיפה ומגדל זקן, זה מחייב אותו למשהו. כשבן אדם יש לו פאות, זה מחייב אותו לעוד משהו. ככל שהוא מקבל על עצמו הנהגה חזותית יותר חרדית, כמובן שהוא מתחייב להתנהגות הרבה יותר נאותה. כי אנשים בחוץ באים ומסתכלים עליו ואומרים, תראו את הדתיים האלה. ואתה כבר לא אישיות, אישיות חופשית, אלא אתה כבר כבול מתחת לזרם שאתה מייצג. אז אם אתה מייצג את הזרם הדתי-לאומי, אז יכול להיות שבאמת כיפה סרוגה לא מצפים מדתי-לאומי שיתנהג כמו אחד עם, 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 עם לבוש שחור לבן, עם זקן וציציות. לא מצפים. אדם שהוא דתי-לאומי, אולי תראה אותו מדבר עם בנות ברחוב, וזה, בוא נגיד שזה לא נקרא חילול השם בשביל הדתיים-לאומיים, כי ככה ההנהגה שלהם, ככה הזרם. לא משנה שזה מקולקל מיסודו, שזה דבר שהוא צורם לכל עין ומכאיב לכל תצלן השתי אוזניים ששומעות ורואות דברים כאלה. על דעת תנועה שלהם נקראת בני עקיבא. ברוך השם שקראו לזה בני עקיבא ולא בני רבי עקיבא. ברוך השם. זה היה לפני שהוא חזר בתשובה, רבי עקיבא, אז זהו היה עם הארץ 40 שנה, כמו שאומרת הגמרא בנדרים דף נון. אבל לא משנה. אתה רואה אדם שהוא נמצא עם כיפה סרוגה, או כיפה שהיא בדיעבד, לשליש ולרביע לא שמענו, ככה חצי איזה חצי פלאפל, אז אתה רואה אותו מדבר עם בחורה ברחוב, נו, אתה לא מיד שם לב לזה, כמו אם היית רואה את אותו בן אדם, רק הוא היה לבוש עם שחורים, והיה עם זקן, והיה עם פאות, אותו בן אדם, זה אותו בן אדם, רק עכשיו הוא מדבר עם בחורה. זה לא דומה, כי זה צורם את העין. וככל שבן אדם, גם אדם עם שחורים עם כובע, זה לא אדם עם שחורים בלי כובע. ואדם עם זקן, זה לא אדם בלי זקן. ואדם עם פאות, זה לא אדם בלי פאות. נמצא רבותיי, בקיצור. הדבר אין צורך להאריך בדברים שהם ברורים, שככל שבן אדם קבל על עצמו הנהגה חזותית הרבה יותר חרדית, מן הסתם הוא מחייף את עצמו להתנהגות הרבה יותר נאותה. הרבה יותר יאותה. והחילול השם שלו יבוא הכל לפי מה שהוא אדם. היינו, שאם בן אדם הוא קיבל על עצמו התנהגות של חרדי, היינו שהוא מתלבש כמו חרדי. אולי הוא לא חרדי מבפנים, הוא התלבש כמו חרדי. גם הערבי יכול לגדל זקן ולשים כיפה ושחורים. הרבה פעמים עשו פיגועים, וזה שאתם ראיתם ערבים, שהם התלבשו כמו חרדים. אתה לא יודע אם זה ערבי או לא ערבי בפנים. אפשר לדעת. הלב רק הקדוש ברוך הוא יודע מה יש בפנים. אומרת הגמרא, רחמנא ליבא בעיה. הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב, הוא לא רוצה את ההתנהגות, את הלבוש. הלבוש לא אכפת לי. כמובן שלבוש נאות לפני התפילה, כמו שאומרת הגמרא בדף י' עמוד א' מסכת שבת, יקון לקראת השם אלוקיך ישראל, יתנאה לפניו בבגדים. כשאתה בא לפני הקדוש ברוך הוא,
בתפילה אתה צריך להתנאות בבגדים, אבל אדם שיוצא ברחוב, אדם שהוא יש לו כיפה, אדם שיש לו פאות, איך אתה ריבונו של עולם מעז לדבר עם בחורות? איך, איך, איך? ועוד אחרי זה, באים, ואני מוכיח אותו, ובשיח חוצפה שלו הוא בא ואומר לי, תשמע רב, זה אני, אני לא רוצה, אני מראה זרם חדש שלא יפחדו מהחרדים, שלא ייראה כזה שחור. אז אני מדבר עם בחורות, אז זה נראה להם יותר, אז זה נראה פחות, הדת נראית פחות שחורה. זה רשע. זה יורד לגיהנם, לא עולה. אתה עושה חילול השם על ימין ועל שמאל, על זה נאמר התנצלות קשה מן החטא. אתה מתנצל ואומר, זה יותר גרוע מהחטא מה שאתה עושה. אז אתה, יש לך פאות, יש לך זקן, יש לך כיפה, אז אתה צריך להתנהג כראוי. ככל שבן אדם יקבל על עצמו חזותית יותר חרדי, החילול השם שלו הוא הרבה יותר תהומי, הוא הרבה יותר הרסני. צריך להיזהר מזה מאוד רבותיי, מאוד מאוד. וזה הבעיה שהחזרה בתשובה בדור הזה נהייתה דבר מאוד, מאוד טרן, מאוד באין, מאוד טוב. ואתה תראה אנשים שאולי הוא כבר 10 שנים בתשובה, אבל הוא נשאר בתוך, החרדי הוא חרדי מבחוץ, אבל בפנים הידיעות שלו בתורה הן קלושות וחלושות מאוד מאוד. ואתה תבוא לבן אדם כזה, ואני מדבר מניסיון רבותיי, אני בעל תשובה ואני אומר את הכל מניסיון, אני דורש ולי נהיה לדרוש, אני לא מדבר איתכם מגובה 30 מטר שאני חרדי מהבית, אני מדבר אחד שחזר בתשובה, שאני בתור חוזר בתשובה, הרבה פעמים הלכתי, ובימים הראשונים שלי שחזרתי בתשובה, הלכתי לשאול אנשים עם פאות, עם זקנים, מה זה זקן? הרב יובדיה אין לו כזה זקן. ואתה שואל אותו הלכה מינימלית, מה מברכים על זה, מה מקדים לזה, מה הדין ככה, מה הדין, דברים מינימליים, לא שסיבכתי אותם, לא יודע, הוא לא יודע. אז עד שאתה מגדל זקן, תתחיל לחרוש בלימודים. אין לך לימודים, אל תשים זקן. מי ביקש ממך בכלל? מי ביקש ממך לשים פאות? מי ביקש ממך לשים כובע, שאתה לא יודע כלום, אתה לא יודע צורת אות א', לא הולך בכלל לשיעורי תורה, אתה לא יודע. נורא והיום. וזה מה שקורה, שאנשים חוזרים בתשובה 10 שנים, הוא גם מחזק אחרים, גם מחלק דיסקים לאחרים. אבל מה לעשות, הוא בעצמו לא טורח לשבת על התשובה שלו. אז הוא ידבר עם בחורות, אז הוא יחלל שם שמיים, הוא יאכל לפני התפילה, הוא ידבר בתפילה, ידבר כי אין יראת שמיים. על זה נאמר תלמיד חכם שיש לו רק תורה בלי יראת שמיים ובלי דרך ארץ, אפילו נבלה טובה ממנו. זה אחד שיש לו תורה, אחד שאין לו תורה, מה אנחנו נגיד? מה אנחנו נענה? אחד שאין לו תורה והוא נראה דתי. אז אתה יש לך פאות, אתה יש לך זקן, אתה יש לך כובע, אתה הולך עד רבה, יש כאלה הולכים עם כובע רק שבתות. גם עכשיו אתם, עצם זה שקיבלת על עצמך כובע רק שבת, עוד יותר עכשיו אתה דנים אותך בשמיים. בגלל שאתה עכשיו יותר חרדי, אז ידקדקו איתך יותר. ואפילו אם באמת בלב שלך אתה לא יותר חרדי, אתה אותו מאיר. אבל עכשיו שמת כובע, בעיני הבריות אתה יותר חרדי. כותב הרמב״ם, חילול השם זה לא לפי החוכמה של האדם, אלא לפי מה שהבריות מחזיקות מהבן אדם. אז אם הבריות מחזיקות ממך אחד חכם, או אפילו לידר, או אפילו סתם, אתה לא לידר, אין לך זקן, אין לך פאות, אין לך כובע, אבל אתה הלידר בקבוצה שלך. אתה זה שמלמד אותם תורה אצלכם בקבוצה, אז אתה הלידר. אז עכשיו ידינו אותך בחילול השם יותר מאשר ידונו את בני הקבוצה. לכן, אדם צריך מאוד להיזהר שהתשובה שלו תהיה אמיתית, שהתשובה שלו תהיה נכונה, שלא יבוא יעשה עכשיו יעשה קרקס. רבותיי, זקן זה 3 שבועות, כיפה 0.5 שקל, זה הכל. אתה רואה אותו, 10 שנים הוא כבר חוזר בתשובה, מה למדת? מה למדת? איך אתה מעיז 10 שנים אתה בתוך התשובה, איך אתה מעיז להישאר עוד בבקום? אחד כזה, אתה מתחיל להעסיק איזה עובד. אתה אומר, פעם ראשונה שובר לך 2 צלחות, נו, כפרת עוונות בדל ויעבור. פעם שנייה שובר עוד כוס, נו, אתה אוכל את זה. פעם רביעית, פעם חמישית, בסדר, אבל אחרי 10 שנים אתה ממשיך לשבור לי כוסות? עזוב אותך, אני רוצה, תתפטר, לא רוצה אותך. אין דבר כזה. מלצר דפוק, שולחים אותו הביתה, נותנים לו 30 ימי חסד, כמה שזה לוקח ימי חסד, 30-40 ימי חסד, שברת, לא נורא. אחרי 30 ימי חסד, אני רואה איזה בשגדה, 2 רגליים שמאליות, לא רוצה שיעבוד אצלי, קח את הדברים שלך, לך. אחד שהוא בתשובה, איך אתה מעיז של 10 שנים אתה בתשובה, לא 10, 5 שנים, לא 5, שנה, איך אחרי שנה בתשובה אתה אותו בן אדם של שנה שעברה? נשגב מבינתי, ואנשים לא מפחדים, לא מתביישים. אתה עם הפאות שלך, ועם הזקנים שלך, ועם הכיפה שלך, אתה חושב שהקדוש ברוך הוא רוצה את זה?
אתה תשב, תתחיל לחרוש בתורה ביראת שמיים, אם תבקשנה וכמטמונים תחפשנה, אז תבין יראת השם. אתה רוצה לדעת מה זה יראת שמיים? כל רגע שאתה לבד בחדרי חדרים, ואתה אומר מה הקדוש ברוך הוא אומר עליי עכשיו. לכן המושג של התשובה נהיה נזיל. כל אחד עכשיו הוא חוזר בתשובה, יאללה אחי, בוא לשיעור של הרבי. בא פעם בשבוע לשיעור של הרבי, בוכה משוגע בבוקר בוכה. בוכה בערב עושה עבירות. ועוד הפעם בבוקר בוכה כמו משוגע על העבירות שעשה בערב, ועוד הפעם בערב עוד פעם נופל על עבירות. על זה נאמר רשעים מלאי חרטות. מי אמר לך ללכת לעשות העבירות האלה? למה אתה לקחת את עצמך בכלל למקומות האלה שאתה צריך לעשות בהם עבירות? למה אתה לא יודע מה מברכים? למה אתה לא יודע א' ב' מה זה תפילה, מה אתה מוציא מהפה שלך? עיקר העבודה שלנו זה תפילה, תורה ומצוות. חצי, יותר, שתי שליש מהעניין הזה זה עם הלשון אתה משתמש. תורה זה עם הלשון, תפילה זה עם הלשון, מצוות זה בעשייה. לנענע עלולב להניח תפילין, זה לא עם הלשון, זה בעשייה. שתי שליש זה עם הלשון, אתה מקדש את הלשון שלך? אתה יודע מה אתה מוציא מהפה? אתה יודע מה אתה מדבר כשאתה מתפלל? לא יודע, אנשים כבר 10 שנים הוא אותו תפילה, והוא לא יודע כלום, הוא לא מבין צורת אותה א'. הוא ברוך השם, עושה בסוף, עושה שלום במרומיו וברחמיו, יעשה שלום עלינו. איך הגעתי לפה? מן הסתם, אני יודע, שמתי את זה על טייס אוטומט, אם הגעתי לפה, בטח אמרתי את הכל. ואיפה אתה בתפילות? היו הרבנים היו צוחקים, כשהיו יורדים משדה התעופה בלוד, היו שרים, עושה שלום במרומיו, היו אומרים, אתה יודע למה תקנו עושה שלום במרומיו? כי אחד שהוא מתפלל, הוא טס את כל העולם, הוא נמצא בכל העולם, בסוף גמר את הטיסה שלו, עושה שלום במרומיו, אז הוא עושה שלום במרומיו. זה מה שנהיה בדור הזה. ואנשים לא מתביישים, כמה זמן אתה כבר בדעת? ממש, זה ממש צורם כל אוזן, צורם כל עין, תצלן השתי אוזניים. ממש לפקוט לקרוא על זה קריאה. לא יודע, איפה ההתקדמות שלך בכלל בשנה האחרונה? הנה, אוטוטו ימים נוראים, אלול. פרשת ראה, ראשי תיבות ראה, אלול הגיע. נגמר הסיפור. השבוע מתחילים להגיד סליחות. נגמר. אתה צריך מה זה סליחות? זה לא תתחיל לצרוח לנו, חתנו לפניך רחם עלינו כולם. והגבאי השוטה בטט ובטף. מתחיל להגיד, עכשיו כולם, עכשיו אתה תעשה את המרואל. הוא יעשה את המקם. לא רוצה צרחות, אומר הקדוש ברוך הוא. למה לרוב זבחיכם, יאמר השם, מי זאת ביקש מכם לבוא ירמוס חצריי? אני רוצה, אתה תשב, תתחיל לפקוט. מה עשית השנה האחרונה? גמרת גמרה או לא גמרת גמרה? ישבת, למדת ברכות? איך אתה מברך? עדיין אתה מברך בוכת שהכל, בוכת האדמה, בוכת המזונות, גם בוכת מלאכי חבלה יבואו בסוף. איך אתה מתנהג? כמה זמן אתה בתשובה? לא מבין. ואנשים, העיקר הוא חושב, הוא חוזר בתשובה. מה זה לחזור בתשובה? לבוא בבוקר לשחרית, בערב מדי פעם הוא מתפלל לבד בבית שלו, ופעם בשבוע לבוא לרב, להתפלל. מי יודע? איפה? אחד כזה, אוי ואבוי לעולם הבא שלו. רבי ישראל מסלנט צועק, אוי לנו שבעלי בתים מעיזים ללמוד רק 4 שעות בדור הזה. 4 שעות, הוא מדבר, 4 שעות. וחכם עובדיה באחד הדרשות שלו אמר, אם יש לבעל בית 4 שעות, אז שילמד בכל 4 שעות הלכה. כי זה העיקר, זה העיקר של הלימוד. אתה רואה אותו, לא יצא מקליפת הביצה. הוא מתחיל ללמוד קבלה, במכון הקבלה מתחיל ללמוד ספרות. הוא אומר, לא יודע, זה העיר אנפין שנכנס בנוקבה, שנכנס באמא של האמא. הוא לא מבין מהמילה שלו, הוא לא יודע מה הוא מוציא מהפה. נורא, אז אדם חכם, בונה, אני מוזמן עוד 30 יום לדין. קיבלת עכשיו הזמנה בדין, פתחת בדואר עכשיו הזמנה בדין. פותח מהאשמות, איזה האשמות? לא מברך, מברך בלי להתכוון, מתפלל בלי להתכוון, הוא לומד כמו שצריך לשון הרע, ביטול תורה. מה זה? לא יספיקו כל העולמות כדי להוריד את המכתב הזה עד למטה. זהו. מה הזכויות? בקושי בא לתפילה, ככה, דיבר, גם כן. מלאך אחד, אין מלאך אחד טוב. מלאך אחד כולו מלא. למה? כי כולנו כוונות, כולנו אינטרסים. תעשה בשביל שאני אצליח במבחן, תעשה כדי שאני אעבור את הפרנסה טוב השנה, תיתן לי כדי שאני אמצא קלה, תיתן לי כדי... אז למה בן אדם לא יושב וחושב? מה אני עושה? יש לך עוד 30 יום משפט, ואתה קיבלת עכשיו הזמנה לדין. אם קיבלת הזמנה לדין, איזה טיפש שיקח את ההזמנה לדין ויכניס אותה במגירה ויסגור ויגיד שלום עלייך נפשי. לא ראיתי, לא שמעתי כמו במנקיז. לא רואה, לא שומע, לא מדבר. נגמר. אדם חכם, קיבלת הזמנה עכשיו לדין, בוא נחפש לויר. בוא נחפש מי מוציא אותי מהבוץ. מה מוציא אותך מהבוץ? צום, קול, ממון, קבלה לעתיד, עשיית תשובה. רק הבעיה שאנחנו לא יודעים איך חוזרים בתשובה.
אנחנו לא מבינים מה זה בכלל המושגים של לחזור בתשובה. כמו האדם עכשיו רוצה להיות טייס, צריך לעבור קורס טייס, אז כך אדם רוצה לחזור בתשובה, הוא צריך לעבור קורס חזרה בתשובה. נגמר הסיפור. וזה לא העיקר לשים כיפה, לגדל זקן, לבוא לשחרית ולמנחה ונגמר הסיפור. והרבה פעמים, בעוונותינו, מורי ההוראה שלנו, האנשים שהם העיניים של הציבור, הם בעצמם לוקים בחסר. הם בעצמם, כי ברגע שהוא הגיע לרבנות, אוי לה לרבנות שמקברת את בעליה. הרבה פעמים הוא בעצמו נגוע בכסף, הוא בעצמו נגוע בדברים, מכילה שאני אומר את זה, אבל זה האמת. כל מקום, אתה כבר לא יודע איפה הרבי, למה? זה הרב המעופף. כל יום הוא טס למקום אחר. ואיפה עבודת השם שלו? ואיפה הלימוד שלו? שבוע שעבר דיברתי עם ראש הישיבה שהחיה הרב בן פורט. אמרתי לו, לא, הרב, אני מוכרח אחרי 10 שנים שאני מכיר אותך, ואני למדתי בישיבה שלו 4 שנים רצוף, אמרתי לו, הרב, אני מוכרח להגיד לך איזה דבר. אמר לי, מה? בהתחלה, בשנים הראשונות, יש איזה דיסטנס, עירת כבוד, לא יעשתי לדבר. אבל עכשיו, אחרי 10 שנים, כבר נפתחנו קצת, טיפה, קצת יותר קרובים. אומר לי, נו מה יש, מאיר, תגיד. אמרתי, לא תדע לך שיותר ממה שלמדנו מהשיחות שלך, ומהמוסר שנתת לנו, ויותר ממה שלמדנו מהתורה שנתת לנו, אנחנו למדנו מההתנהגות שלך. זה הדבר הראשון שלמדנו ממנו. איך הוא מתפלל, איך הוא מתנהג, איך הוא מברך, איך הוא אוכל, איך הוא שותה, איך הוא מעניש את עצמו. כמה פעמים תפסנו אותו שהוא מעניש את עצמו? אני לא אכנס אתכם הכל מוקלט, אני לא אכנס אתכם איך הוא עשה את זה, שאני ראיתי בעיניים שלי וכולם ידעו. איך הוא היה מגיע ראשון לתפילה, איך הוא היה יוצא אחרון מהתפילה, איך הוא היה מברך, איך הוא היה מתנהג, איך הוא היה רועד, באלול היה רועד. היה סוגר את הישיבה מצד אחד, הוא יריחו, סגורה מסוגרת, אין יוצא ואין בה, אף אחד לא הולך הביתה. אף אחד לא מדבר, זהו, אתם נכנסים עוד 30 יום, צריך להציל את עם ישראל, וכל עם ישראל עומד על הזכויות שלנו, על התורה שלנו. אז אדם חכם מבין שעוד 30 יום יש לו משפט. אז החכם לא סוגר, עוד פעם המוסר הזה, עוד פעם הרב הזה, אל תבוא, אל תשמע, אכפת לי. אני אכפת לי? אני מזהיר אותך, אנחנו קיבלנו כולנו בדואר, והזמנה זימון לדין. אדם חכם לוקח את זה, אומר, טוב, בוא נראה מה האשמות, אם אני מנסה עכשיו להצדיק את עצמי, הלך עלינו. זהו, אני לא יכול להצליח באשמות האלה. אני נופל בטוח. מה נעשה? הכי טוב, הכי טוב, תודה שאתה אשם. זה הכי טוב. מודה ועוזב, ירוחם. עורך דין האמיתי בא ואומר, מייעץ לקליינט שלו, תשמע, יא חביבי, עם תיק כזה, no way שאני הולך להוציא אותך. אני לא נכנס לתיק כזה, ואין עורך דין בעולם, עוד לא נולד העורך דין שהוציא אותך מהאשמות האלה. הדבר הכי טוב אני מציע לך, תודה. תודה, בוא נעשה איזה נגושיישן עם השופט, בוא נדבר איתו ככה, נגיד לו, אתה מודה, איש פיוט זמנית, קצת קושי, התעללות בילדותו, כל מיני מה שמוציאים במדינה את כל הפוליטיקאים שכולם, כל שקר וכזה, והם בעצמם מוציאים את עצמם. למה השופט המדינה יודע שגם הוא יש לו קופה של שרצים מאחוריו, שאם יתפסו אותו, אז הוא עשה כבר תקדימים. אתם רואים? הוצאתי אותו ואותו ואותה על השפיעות והתעללות. אז תוציאו גם אותי על השפיעות והתעללות. זה רע שווה. ומה הם שהם פוליטיקאים? אז אני על אחת כמה וכמה שאני שופט. זהו. הכל שוחד יאשבר עיני חכמים ויסלב דברי צדיקים. איך נוצר דבר כזה במדינה שלנו שאין מכרז שאתה לא יכול לזכות בו בלי להעביר שוחד? איך, איך, איך? הכל שוחד עובד שם. הכל שוחד, איך? לא יודע. אין יראת שמיים, אין תורה, אין קדושה. ולא בעטלף ולא בחזיר, אנחנו באים עכשיו לברר. אנחנו באים לברר עכשיו את הכשרות של הכבש, של הפרה. את אלה אנחנו צריכים לברר. הם מסכנים גרשיים בחייהם קרויים מתים. אין להם לא עולם הזה ואין להם לא עולם הבא. אבל אנחנו, שאנחנו משתדלים באמת ללכת לעולם הבא, שאנחנו משתדלים לצאת ידי חובת העבודה שאנחנו חייבים, שלא נצא בחיים, כותב הרמב״ם, אין אנחנו יודעים אפילו עד כמה עבודת השם מוטלת עלינו, כמה החובה היא מדוקדקת. וכבר אמרתי את זה 100 פעם, ואני אגיד את זה עוד 100 פעם. יש גמרא בערכין, בדף י"ז עמוד א', הגמרא אומרת, אם הקדוש ברוך הוא היה בבדין עם אברהם, יצחק ויעקב, לא היו יכולים לעמוד בדין. וכבר שלח איזה אחד שוטה לרמב״ם איגרת, ואמר לו, אני לא מוכן להתוודות על עבירות שלא עשיתי. וכך כותב לו הרמב״ם, אילו ידעת אתה נלבב כמה חומר עבודת השם מתעלה, וכמה צריך אתה לעבוד את האלוה הזה, והיית מקיף העבודה הראויה והמוכרחת לאדון הזה, היית יודע בוודאות שלא רק אין יום שאתה עובר על כל הוידוי, אלא אתה מוסיף עליהם עוד כהנה וכהנה. זאת אומרת, עוד לא הספיקו, אם היינו רוצים לכתוב את העבירות שאתה עובר, זה ששלחת לי, לא היה מספיק ספר שלם לכתוב את כל העבירות. וכל אדם נידון לפי גודל חוכמתו ויראתו ומה שהקדוש ברוך הוא נתן לו. דהיינו, אחד שיש לו כסף,
אל תחשוב, תראה, ברוך השם, אנחנו הסתדרנו עם כסף. אתה מחזיק מעצמך שיש לך כסף, עוד יותר אתה חייב לעבוד את השם. אחד שלא בא לתפילה, או אחד שהוא מעופף בתפילה, אין לו פרנסה. בשביל זה הוא מעופף בתפילה. אבל אתה, נתנו לך פרנסה, למה אתה מעופף בתפילה? מה שאני אמרתי, שעתיים ביום זה לכל בן אדם, אבל אחד שיש לו פרנסה בשפע, שהוא יכול עכשיו לשבת ללמוד 4 שעות ביום, ולא יזיק לו לפרנסה, הוא חייב לשבת ללמוד 4 שעות ביום. מי יתיר את הדברים האלה בכלל? הוא אומר, הנה, הרב אמר שעתיים ביום, אז הוא פותר את עצמו בשעתיים ביום. מתי הרב אמר שעתיים ביום? הרב אמר שעתיים ביום זה כשיש לך צרות, כשיש לך צער, כשאתה צריך את הפרנסה, שאין לך זמן. אבל אחד שיש לו כבר פרנסה, ויש לו כבר, כך כותב הגאון חידה, רבותיי, אני לא אומר מילה משלי, תפתחו מורה באצבע, בהתחלה ככה הוא כותב. שמתי אמרנו שצריך הבן אדם ללמוד, שיעשה לו עיתים? עיתים? מתי? מתי שהוא חובה על כל בן אדם. בין בעל יסורים, בין אלמן, בין גרוש, בין רווק, בין עם ילדים, בין עם מחלות, בין... בלי סטור, זה מינימום עיתים. רבנו יוסף חיים בספרו בן יהוידע למד א' עמוד א', על מסכת שבת, כותב עיתים את בבוקר, את בערב. למתק את מידת הדין, למתק מידת הרחמים, למזג אותם ביחד, זה איתים. מתי אמרתי איתים, אומר הרב חידה במורה באצבע? לאדם רגיל, לכל אדם מישראל חייב שיהיה איתים. אבל אחד, אתה יש לך ברוך השם כסף. אתה ברוך השם קצת הסתדרת. או אין לך כסף, אבל יש לך שקט. יש לך, אין לך ילדים. אחד יש לו כסף, אבל יש לו ילדים, מוציאים אותו מהדעת, צריך לגדל אותם, ילדים קטנים. או אחד אין לו ילדים קטנים, יש לו ילדים גדולים. אבל יש לו בעיות בזה, בבריאות עם האישה, יש לו בעיות בזה. אז כל אחד נידון לפי מה שהוא אדם. אדם צריך לשבת איתו ולהתחיל, בוא נה, אני צריך להסתכל, לאן אני הולך. הווה מחשב, הפסל מצווה כנגד שכרה ושכרה ודרה כנגד הפסדה, אומרת הגמרא בבבא בתרא ע"ח עמוד ב'. אדם חכם מסתכל, לאן אני הולך, בוא נה, אני עוד 30 יום, אני מזומן לדין, איפה, לאן, מה עשיתי השנה הזאת? באמת, מה עשיתי השנה הזאת? גמרתי איזה ספר? אני יודע כל הלכות שבת, לפחות הלכות בשול, בעל פה, סימן שניות ח', אני יודע בעל פה. לא חייב לדעת את הסעיפים עם הסימנים עם הזה, אתה לא רב, אבל לדעת, מחזירים, בשל, בן דורסאי, כמה מדרגות בשול יש, לאן אני הולך, זה מבושל כל צורכו, לא מבושל, זה יבש, יש בשול אחרי בשול, מתי אני יכול להחזיר, ואם החזירו, בדיעבד מותר לאכול, ואם התארחתי, זה בסדר, מה עשית שנה שלמה? מה, איפה היינו שנה שלמה? איפה היינו? לכן, אדם חכם, הוא לא מחפש איזה עורך דין שבכוח ילחם עם השופט. עורך דין חכם אומר את האמת. תשמע, אני לא יכול להבטיח לך עולמות. אין מצב שאני מטפל בתיק כזה. אין מצב. אף שופט לא יקרה. האשמות יותר מדי. והזכויות מינימליות והאשמות מקסימליות. מה לעשות? הכי טוב, תודה. תודה, נצא על עסקת חבילה עם השופט. דבר איתו, נוציא אותך יפה ככה, שאתה בלי כוונה, עם כוונה, לא שמת לב, כן שמת לב, לא משנה מה. נדבר על הלב השופט, מודה ועוזב ירוחם, תהיה חכם. לכן, אדם חכם, הוא אומר, בונה, אני צריך לגייס $1,000,000 באלף תשרי. באלף תשרי, אני חייב $1,000,000. מה אדם טיפש עושה? עזב, על חייתו, יהיה בסדר, מכניס את זה למגירה, יהיה טוב, עזב אותך, יהיה טוב. זה טיפש, למה? יבוא א' תשרי, מאיפה תוציא את הכסף? יקחו לך גם את הגרביים, יקחו לך. מאיפה תוציא את הכסף הזה? אדם חכם, בוא נה, יש לי 30 יום עד א' תשרי. 30 יום, הנה, היום זה א' אלול. א' אלול עד א' תשרי, יש 30 יום. ב-30 יום האלה, תנסה לגייס כספים. לך לחברים, דבר עם הבנקים, דבר עם משקיעים, דבר עם אנשים שרחמו עליך, פתח את היד, לך תנסה לגייס קצת כסף. לפחות באלף תשרי, תבוא למשפט, תבוא לשופט, תשמע, השופט, אין לי מיליון, יש לי רבע. קח את הרבע הזה, בוא נתקדם הלאה, לאט לאט אני אזרים לך, אז לפחות אתה בא עם נגוש... ירחמו עליך בדין. רבותי, אנשים לא מפחדים, לא מבין את זה. שנה שלמה, כבר כמה שנים אתה בתשובה, אתה לא יודע מה אתה מוציא מהפה בתפילה. שנה שלמה, אתה לא יודע הלכות שבת, לא יודע הלכות תפילה, לא יודע הלכות כלום, לא יודע, כלום. העיקר, אנחנו חוזרים בתשובה. איך עזרת בתשובה? לא, אני חזרתי בתשובה, ברוך השם, אנחנו באים לשיעורים, פעם ב... בסדר, זה נקרא חזרה בתשובה? צריך ללמוד את המושג מה זה חזרה בתשובה, וזה דברים מאוד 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 נזילים בדור הזה. לכן חכם, ילך לרב, ילמד אותו איך עושים תשובה, ולפני זה קודם כל, עכשיו ערב ראש חודש, היום בלילה זה ראש חודש אלול, אדם חכם, מה יעשה? בוא נע, אנחנו צריכים עכשיו לשבת אני והקדוש ברוך הוא. עכשיו חשבון נפש, אדם יש לו מפעל. אם יש לו מפעל, מה הוא עושה?
רבעון, שנתון, חצי שנתון, רואים, יש עליית מחירים, יש ירידה, איזה חנויות מוכרות לי, איזה חנויות יש לי הפסדים, אולי אני מעביר סחורה מפה לפה, אולי אני צריך לפטר את העובדת הזאת, היא לא מנהלת לי את העסק כמו שצריך. הוא חושב, הוא בודק, זה נקרא עסק התורה. אדם צריך עכשיו לפתוח, בוא נראה עכשיו, סוף שנה, מאזנים. מאזנים. אני רוצה לבדוק מה עליות, מה ירידות, מה התחזקתי השנה הזאת, נוסיף על זה חיזוק, נוסיף על זה מסמירים, מה נחלשתי, מה לא עשיתי כמו שצריך. צריך לכתוב לעצמו את הכל, מכתב להקדש ברוך הוא. אתה יושב, כותב, אם לא כותב, אז לפחות בעל פה. מה אני רוצה לבדוק, מה אני רוצה לקבל על עצמי בשנה הבאה? רבותיי, הגמרא אומרת בחטא עמוד ב' ממסכת תענית שדניאל הנביא היה גזירה שאי אפשר היה להתענות. אי אפשר היה להתענות, אמרו הרומאים אסור לכם לעשות תענית, אסור לכם להוציא שפרות, אסור לכם לקרוב היחל, לא רוצים שום סליחות, אל תעשו פה סליחות. אמרו הרבנים, מה נעשה? עמד אחד הרבנים, אמר להם, בוא נקבל על עצמנו להתענות, וכשתעבור הגזרה, אנחנו נתענה. כי מצינו אצל דניאל, שדניאל לא יכל להתענות, קיבל על עצמו, ועוד לא התענה, וכבר התפילה נשמעה. שנאמר, ואתה אל תירא עבדי דניאל, כי מן היום אשר נתת לבך להבין ולהתענות, נשמעו דבריך. מן היום אשר נתת לבך להבין ולהתענות, לא כתוב מהיום שהתענת, אלא מהיום שנתת לבך. לכן אדם חכם, גם, עכשיו אני לא יכול ללמוד תוך חודש את כל הלכות שבת. אני לא יכול תוך חודש לקבל על עצמי עכשיו ללמוד הלכות תפילה, או הלכות קדיש, או קדושה, או whatever, בלי סוף, בלי סוף. רק הלכות שבת, רק הלכות שבת זה עררים פלויים בסערה. 168 סימנים הלכות שבת. קריאת שמה, 30 סימנים, הלכות שבת מרש ממבית עד שין ממדלד, 168, הלכות קריאת שמה, 30 סימנים שולחן ארוך, מנון ח' עד פי ח', 30 סימנים, בכל סימן כמה וכמה סעיפים. קריאת שמה, זה אתה יודע את ההלכות? מינימום. בת תינוק, השתין בבית כנסת מולך, בקריאת שמה שקראת, יצאת ידי חובה או לא? ובתפילה? יצאת או לא? לא יודע, לא יודע. תבדוק. ואם זה היה מים יבשים, יצאת או לא, מדרבנן או דאורייתא, ואם זה היה חס ושלום לכלוך אחר, יצאת או לא יצאת, ואם העבירו לפניך עכשיו חיתול, ואתה באמצע קריאת שמה, יצאת או לא יצאת, היה ריח רע, בדיעבד, בתפילה, יצא או לא יצא, לא יודע. אנשים לא יודעים. למה לא יודעים? כל היום הוא זוהר. כל היום הוא זוהר. כל היום הוא הולך, הוא מבזבז את הזמן שלו, צחוקים על ימין ועל שמאל, הולך במקווה, יושב 5 שעות, מחכה עד שיתפנה המקום שלו, 4 שעות לשון הרע, עוד בזבוז זמן הולך מצחקק עם אשתו, מי יתר את הדברים האלה? רבותיי, אם אתם יודעים איזה פחד, איך מידת הדין מתוחה היום בעולם, אוטוטו מלחמת עולם שלישית, אוטוטו, אוטוטו מלחמת עולם שלישית, מידת הדין מתוחה על כולם, על כולם. לכו לבתי חולים, תראו חולים נאנקים מכאבים. תראו אנשים שהיו לי פה בשכונה הזאת, בשכונה הזאת, אנשים שהתפללו מהבית כנסת הזה. היו מליינים, מליינים, היום כסף לקנות חלב וביצים הם צריכים להלוות. כסף לקנות חלב וביצים, מליינים, מליינים. הוא אמר לי, אני לא פותח את הצ'קים. היה מגיע לו בפדרל אקספרס, היה מגיע לו צ'קים. הוא אומר, היה לי כל כך הרבה כסף, הייתי משאיר את הצ'קים במגירה. לא היה לי. ואשתי, כך הוא מספר לי, הייתה מנהלת את כל הכספים. וזה 10,000 דולר היא מביאה לישיבה הזאת, וזה 5,000 דולר לישיבה הזאת. הכל נפל. אין לו כסף היום לחלב וביצים. אז מה אתה חושב, שהכסף שלך מחזיק אותך? אם הקדוש ברוך הוא רוצה, מוריד אותך ככה, מנהל אותך ככה עם כל הכסף שלך, מוריד אותך, עכשיו נראה אותך עובד אותי. כל מי שמבטל תורה מאושר סופו לבטלה מעוני. יש לך כסף, למה אתה לא לומד? הנה הרב אמר שעתיים. למי הוא אמר שעתיים? אמר שעתיים למי שיכול רק שעתיים. אבל אתה, ברוך השם, פרנסה יציבה, ברוך השם, הילדים גדולים, ברוך השם, אין לך השקעות, שתלמד תורה. כמה תשמע דרשות? דרשות זה טוב לבוא פעם ביום כדי להלהיב את הנפש. אבל ספר, אתה חייב לשבת ללמוד עם ספר, אתה חייב לעשות חזרות, לעשות רשימות, אתה לא רב, מה זה קשור לרב? קשור ליראת שמיים. תעשה לך, קח ספר, תקח לך עכשיו הלכות, תחיל לכתוב לך רשימות, לעשות איי-מרקר, למרקר, לעשות אנדרליין, לבדוק, לכתוב הערות, לשאול שאלות את הרב, זה נקרא אדם שהוא לוקח את עצמו בתשובה. אבל אדם סתם היום כולם, מה לעשות? הוא בא, לא בא, בא, לא, לא בא, לא עושה מה שהוא רוצה. רבותיי, באמת שאדם חכם, חכם לב ייקח מצוות. אדם חכם, מה שהוא צריך לעשות היום ראש חודש אלול, יישב בינו לבינו, ידומה מנועים, ריבונו של עולם, אני צריך לעשות עכשיו שיחה. שיחה. מה השיחה? שיחת התעוררות ביני לבינך. לא עם בני אדם, לא עם אשתך, לא עם אף אחד. למה כל אשתך תלויה במזל שלך. והילדים שלך, כולם במזל שלך. אז אתה קברנית של הבית. לכן אתה מדומה מנועים, ואתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, תראה, שנה הזאת נתת לי הרבה. לפעמים לקחת לי הרבה.
לא יודע, כל אחד מה שקיבל, מה שהיה. עכשיו סיכום שנתי, זהו. זה, לזה נוצר חודש אלול. לסליחות אמיתיות מהלב, לא לצעקות, לא למרואלים, לא למקמים. לסליחות אמיתיות מהלב. מונו של עולם, נתת לי ככה, אני הרבה מאוד קיבלתי השנה הזאת. קיבלתי ככה, קיבלתי תפקיד, וקיבלתי כסף, ונתת לי ככה, התחתנתי, ברוך השם, קיבלתי ילד גם, השנה הזאת. תעשה עכשיו סיכום, כל מה ש... תדבר עם הקדוש ברוך הוא, מה קיבלתי השנה? התבודדות, התבודדות, עבודת השם, עבודת השם. אם ביער, אז ביער. אם באגם, אז באגם. רבנו הרמב״ם כותב שטוב ללכת למקום שיש אפיק מים. מרגיע את הבן אדם, מיישב אותו, משקיט את נפשו. יישב שמה ויעשה עכשיו חשבון נפש. מה עשיתי השנה? מה קיבלתי? קיבלתי עוד ילד, קיבלתי עוד משכורת, קניתי בית, הזכרתי. לפעמים קיבלת נחשים ועקרבים אותה שנה. אז גם את זה אתה צריך להגיד. ריבונו של עולם, אני קיבלתי השנה נחשים ועקרבים, בבקשה, לא רוצה עוד שנה כזאת. לא רוצה. רבותיי, לקדוש ברוך הוא אין שום בעיה לתת לכל אחד פה 3 מיליון דולר השנה. לכתוב לך 3 מיליון דולר. תחשוב שנייה אחת באמת, רגע, תכניס לראש, מה אני עושה עם 3 מיליון דולר? אני עם 3 מיליון דולר, אף לארץ, פותח ישיבה. מה אתה עושה עם 3 מיליון דולר? לא יודע. כדאי מאוד שיהיה לזה מטרות טובות, כי אם לא, גם את זה אתה לא תקבל. ואם תקבל עם המטרות הרעות, גם תפחד. למה? שלם אל סונה ולפניו לאבידו. אי אפשר להתחמק מהקדוש ברוך הוא. אתה לא תצליח איתו היום, אז יהיה מחר. לא מחר, עוד 10 שנה. לא 10 שנה, 20, 40, לא עולם הזה, עולם הבא, אבל הוא יתפוס אותך בסוף. זהו. אז אדם חכם, גם כי ילך בגי צל מוות לא יררה, כי אתה עמדי, לא מפחד איפה אני, לא מפחד עם כסף, לא מפחד עם בריאות, לא מפחד עם כלום, זה נקרא ביטחון בקדוש ברוך הוא, ביטחון מלא, ביטחון שלם. ביטחון זה לא כל מיני אנשים שמצפצפים יהיה בסדר, יהיה טוב. על זה צעק הגאון החזון איש באמונה וביטחון. יש לו ספר יפה, רבותיי, חובה בכל בית. חובה בכל בית הספר הזה. ולקרוא אותו over and over and over again. יש לו ספר נקרא אמונה וביטחון. והוא כותב שם בספרו, צמא אני על האנשים שחושבים שביטחון זה שהם אומרים לך יהיה בסדר. ואולי לא יהיה בסדר. אולי שנה הבאה לא יהיה בסדר חס ושלום? אולי עוד שנה הבאה יהיה צרות? אז איך אתה מבטיח לי יהיה בסדר? רק מה? אנשים, יהיה בסדר, יהיה בסדר. זה לא הביטחון, זה לא ביטחון. ככה הוא צועק, הגאון החזון איש, רבותיי, אני כל עוד השיחה הזאת לא אמרתי כלום משלי. זה לא ביטחון. מה זה ביטחון? ביטחון זה מה שהקדוש ברוך הוא לא יעשה לי, זה הכי טוב בשבילי. זה ביטחון. ביטחון זה לא אני עובד על עצמי או מסמם את עצמי בסיסמאות שיהיה בסדר. כי כמה אנשים הפסידו מיליון דולר ואמרו יהיה בסדר, ואחרי זה הפסידו עוד 20. אז איזה בסדר זה? או שאמרו יהיה בסדר, מצאו לו איזה מחלה, ואחרי זה מצאו לו את המחלה, זה היה מחלה ברגל. אני מכיר בן אדם שמצאו לו את המחלה ברגל, ובאו לעשות לו CT בניו ג'רזי. באו לעשות לו CT, ובסיטי, כדי לראות שהכל בסדר, בסיטי גילו שיש לו גם את המחלה בלב. איזה מכה זאת? זה מכה, מכה. כי באו רק לעשות לו CT, לראות שהכל בסדר, כדי לעשות לו הקרנות ברגל, ופתאום מכניסים אותו, הזריקו לו מה שהזריקו לו, ופתאום רואים גם את המחלה בתוך הלב. אז אלה שאמרו לו יהיה בסדר עם הרגל, מה הם יגידו עכשיו? הרי אמרתם לי שיהיה בסדר. איך אתם אומרים לי שלא יהיה בסדר? זה לא אמונה. אמונה זה מה שהקדוש ברוך הוא לא יעשה לי, זה הכי טוב בשבילי. אם זה קשה לי לקבל, אם זה קל לי לקבל, אני מאמין באמונה שלמה שכל מה שהקדוש ברוך הוא מעביר אותי, זה הכל לתיקון רוחי, נפשי ונשמתי. וזה הכל לטובה. בין אני מבין את זה, בין אני לא מבין את זה. וזה גדולה של אמונה. לכן אדם צריך לעשות לעצמו חשבון נפש, רבותיי. איך עוברים בתשובה? לכן בלי נדר, בימים הבאים, אנחנו נשתדל לעשות מיני סמינר. שלהבין מה הכוונה של תשובה. מה פירוש המילה תשובה? לא בפוסטרים, לא בסיסמאות, לא בחיצוניות, לא בכובע וזקן וכיפה ופאות. זה לא נקרא תשובה. כי תשובה זה משהו הרבה יותר עמוק. זה דבר הרבה יותר פנימי, הרבה יותר מורכב. לכן לעשות תשובה כמו שצריך, זה באמת עבודה קשה שבמקדש. ואני מודיע לכם חד וחלק, רבותיי. אם אתם רוצים לדעת אם מישהו חזר בתשובה או לא חזר בתשובה, הנה אני אתן לכם את האינדיקטור. לכל החיים תזכרו טוב. מה הכוונה? אם הוא סובל, אם קשה לו, אם הוא בנפילות, אם הוא בייאוש, זה אחד שעשה תשובה. זה אחד שחזר בתשובה. אבל אם הוא בשמחת אדיר ומבסוט, הקדוש ברוך הוא סולח, אוהב אותי, והוא תמיד מבסוט על חייתו, זה לא נקרא שעשה תשובה.
תשובה זה נפילות, תשובה זה צער, תשובה זה לדפוק את היד בקיר מרוב צער שאתה לא יכול עכשיו לעשות עבירות. תשובה זה נפילה, ועוד פעם לקום, אבל לא כל יום נפילה, נפילה פעם בין אתה נופל. תשובה זה השתדלות, המראה, ועוד הפעם אתה ממריא, קצת הפסדת בקרב, אבל במלחמה אל תפסיד. תמשיך לעלות הלאה, ותחזק את הנקודות הטובות שכן יש בך, ותראה את כל הטוב שכן עשית. איזה יופי השנה הזאת, כל שנה אני בא לשיעור תורה פה. כל שנה, אנשים שהיו בקזינו, היו בקניון, הנה אני באתי לפה כל שנה, שנה, כל יום, כל יום, כל יום. זה 7 שעות בשבוע, כולל שבת. זה 30-31 שעות בחודש. בשנה, וכמה פעמים עשינו יותר משעה, תצרפו את כל העוד 10 דקות, עוד 15 דקות שהוספתי עוד, יוצא לך הרבה. וכמה עוד הוספת בשבת, וכמה עד הסימנים שכן כבר גמרת, וההתחזקות שכן לקחת על עצמך, והרבנו תם שכן קיבלת על עצמך, ועוד, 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 הרבה דברים טובים שכן עשית. אז אתה חייב תמיד להסתכל, שמאל דוחה, ימין מקרבת. תראה את כל הטוב שכן עשית, את כל הדברים הקונסטרוקטיביים שכן בנית, ולעומת זאת תראה את כל הדברים שבאמת יש לשפר, ואז אתה תעבוד עם שתיהם. שלא תהיה באופוריה, הנה אני עשיתי מה אתה רוצה, זה לא נקרא. זה לא נקרא תשובה, זה מעובד על עצמו, כי ברגע שבן אדם יהיה באופוריה, תראה, אני עשיתי, התחזקתי, קיבלתי, אז הוא לא באמת חוזר בתשובה. הוא באמת מנסה לפתור את עצמו ביום הדין, שזה באמת גם לא יעזור לו. תשובה זה הקרבה, זה השתדלות, זה להקריב, זה כואב, וזה מייסר מאוד מאוד. ואם בן אדם לא קולט את זה שזה מייסר מאוד מאוד, הוא לא בתשובה. ומה שעושים אך מחזירים בתשובה בדורנו זה כי הם יודעים שאם הם יגידו את המילים האלה, אף אחד לא יחזור בתשובה. מי רוצה להתייסר? רוצים עולם הכיף, ברוך השם. אבל זה לא נכון. אבל אתם ברוך השם פה, גדלתם בשנה האחרונה, ויש לכם התחזקות ועירת שמיים, העירת שמיים שלכם עלתה פי כמה, אתם משתדלים לשמוע את האמת. לא הייתה עולה על ליבי לעשות את השיחה הזאת לפני שנה. לא הייתה. אבל ברוך השם, אנשים פה התחזקו, קיבלו יראת שמיים, כן התעלו, כן עלו, ביראה, בתשובה, בתורה, במעשים טובים, בכוונה, בתפילה, לעומת מה שהיה, זה הרבה יותר טוב. ברור שזה הרבה יותר טוב. לכן אדם חכם ידע שתשובה זה הקרבה. וזה מה שאומרת הגמרא במסכת ברכות בדף ה' עמוד א'. רבותיי, כל מה שאני מדבר עוד פעם, זה הכל חז"ל, לא המצאתי משלי כלום. הגמרא אומרת, אמר רבי יוחנן, אמר רבי שמעון בר יוחאי, 3 נקנים בייסורים. אחד מהם זה עולם הבא, תורה, ארץ ישראל ועולם הבא. על זה אמר דוד המלך, אחת שאלתי מעת השם אותה אבקש. אחת, א', ארץ ישראל. אחת. ח', זה חיי עולם הבא. ת', תלמוד תורה. אחת שאלתי מעת השם אותה אבקש. בן אדם שהוא מתייסר, בן אדם שהוא מקריב, שהוא בייאוש, הוא בנפילה, ועוד פעם הוא קם, ועוד פעם, אוי, ועוד פעם נופל, ועוד פעם כואב לו, והוא בסטרגלינג, והוא עובד עם עצמו במצב שהוא בהתאבקות, אחד כזה הוא חי. אחד כזה הוא במצב טוב. אבל בן אדם שהוא, הכל קל לו. הוא קם בבוקר בקלות, מתפלל, הכל קל לו, זה, תבדקו אחריו טוב, תראו שיש פה איזה משהו תמה. עלייה תמיד זה בא בקושי. עלייה זה בא בצער. כדי להשיג חיי עולם הבא, או כדי להשיג תורה, או כדי להשיג תשובה אמיתית, זה עמל, זה תורח. ואתם תלכו, תראו בישיבות, אנשים, אני מדבר איתכם, אנשים שהקיעו דם על התורה. אני ראיתי אותם בעיניים שלי. אחד מהישיבה שלי, חברותה שלי. אבא שלו אמר לו, אתה חוזר בתשובה, לא רוצה לראות אותך בבית. הוא לא היה הולך הבית, לא היה לו כסף. הוא אומר לי, מזל שהשאירו לי בבקום את הנעליים של הצבא. עם הנעליים של הצבא, עשה חגים, שבתות, ימים טובים, עם אותם נעליים. ואותם גרביים שהיו לו 3-4 זוגות גרביים, היה מחבס ותולה, מחבס ותולה. חוץ מכבודכם, גם הלבנים, אותו דבר. ו3-4 חולצות, ולא רצה להגיד לאף אחד שחסר לו, או שאין לו, לא כמו העניים היום, פותחים ידיים, רק פותחים, פותחים, רק תיתן, אב, לעלוקה שתי בנות, אבל אב, אבל מחיה, אבל מזונה. העניים אמיתיים לא מבקשים. הוא היה בצער גדול. עד שיום אחד אחרי 8 חודשים, אמא שלו התקשרה אליו, רבותיי, זה חברותה שלי, אני לא מספר לכם סיפורים מגוף שלישי. אני אומר לכם מה היה, אמת. הגיע הבית, אבא שלו היה מרביץ לו. אחד בן 23. אומר לו, אתה לא תחזור בתשובה פה. לקח עד שהוא פצע אותו, פתח לו את הראש. הילד הזה הלך מהבית, לא חזר. והיום גאון, גאון בתורה, גאון בתורה. תורה שלמדתי באף היא עמדה לי. כשבן אדם משתדל, כשבן אדם מקיא, הוא הקדוש ברוך הוא פתח לו. אל תחשבו זה ככה, זה גאון. אין גאון. אם אתם רואים מישהו שיש לו תורה, הוא עמל על זה, הוא טרח על זה, הוא בכה על זה, הוא הקיא דם על זה. זה לא ככה. אתה רוצה גם כן תורה, אתה רוצה גם עולם הבא, אתה רוצה גם יראת שמיים. תעמוד, תעמול,
זה לא ככה, אתה תבוא רגל על רגל, תשב, ככה, יאללה, הנה בוא, הנה רזה, בדר אותנו היום, יאללה, בוא נשמע, מה יש לו להגיד, זה דווקא אני אוהב אותו, מדבר מהר, ככה, מעניין. בוא נשמע, פי, איזה מחשב, מה זה, פי, קומפיוטר, יאללה, זה לא תשובה. נחילה, זה לא תשובה, זה רחוק מלהיות עבד השם. עבד השם זה כל מה שעשיתי לא מספיק. הרשעים, כל מה שהם עושים נראה להם הרבה. פי, אתה עשית, אל תראה אותי ככה. אנחנו יש לנו, סבא שלי היה רב, הוא מתחיל למנות, אין הרבה אז הוא סופר, אבל ישראל באמת מלאים מצוות כרימון, מה אתה מתחיל לספור לי? אם הוא סופר, סימן שאין לו הרבה. איך אמרתי לכם? שבת? פלטה זה פלטה. יופי, נו, אז מה, אתה יודע דיני חזרה של פלטה? או רק פלטה זה פלטה? לא יודע כלום. מה עם אשתך? יש כיסוי ראש? מה עם הילדות בבית? דיברת? בדקת מה קורה איתך? מה עם האנשים? האישה, כשהיא מדברת לשון הרע, אתה מסתים לה את הפה? אתה אומר, גברת, זה לשון הרע. או שאתה אומר, לא משנה, שתדבר, אני כאילו לא מקשיב. אה? אתה מוכיח את אשתך? בדרך ארץ, בנעימות, בלשון רכה תשבר גרם. אבל אתה חייב, אתה הקברנית של הספינה. ואנשים זה אומנות שלהם לדבר. לפעמים אתה צריך להשתיק בדרך ארץ, לשנות נושא, להתבין לבד. פתאום, צריכים לעצמך תיקייה של חומר בראש. אם היא הולכת לדבר לשון הרע, מה אני משנה עכשיו נושא שהיא תדלק עליו? ותמשיך עם זה. היא סוחטת, ביום שבת היא סוחטת את אליפה, זה חטאת, אתה מדבר איתה? מה עם הילדים? מה עם הילדות? מה אתה עושה? כמה תפילות אתה מתפלל על הילדים שלך שבאמת ייצאו עבדי השם? בלי סוף, בלי סוף, על הכל צריך תפילה. הגמרא אומרת חטא עמוד א' מסכת ברכות. אמר רבה בר שילה לי בין ישרח מי אפילו עד זיבולה בתרית השלמה. אדם חייב לבקש רחמים אפילו על הקף חול האחרון שיזרקו על הקבר שלו, שגם זה יעבור בשלום. אז מה נשאר? אם על הקף חול האחרון שיזרקו על הקבר שלך, שלא יהיה מריבות, שלא יהיה בלגן, על זה צריך לבקש רחמים, אז על החיים שלך שאתה חי, על אחת כמה וכמה שאתה צריך לבקש רחמים. לא מבין. ואנשים יש להם זמן, והקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, רחום, רחום, רחום. אחד כזה, הוא לא מבין בכלל מה זה רחום. הוא לא מבין מה זה חנון. על מי הקדוש ברוך הוא מרחם? על מי שמרחם על עצמו. אבל מי שלא מרחם על עצמו, אין מרחמים עליו. כל המרחם עליו רשע, שהתמקמק. על זה נאמר, על היתהו לרשע וימות. יש גמרא במסכת עירובין סמכתת, הגמרא מכילה בבא קמא סמכתת. הגמרא אומרת שמה, אם אתה מוכרח משהו, אל תאכל לפני התפילה, והוא אוכל. תאכל, והוא אוכל. תאכל, והוא אוכל עדיין. אל תאכל, אסור לאכול. מרן, סימן פי תת. ולעניין שבת סימן רש פי תת. וזה גמרא ביהוד עמוד בית ברכות. למה אתה אוכל? לא. פעם, פעמיים, שלוש פעמים מוכחת אותו, עליו נאמר, על עיתהו לרשע וימות, שתאכל. וזה לא רק בזה, זה בכל המצוות. תוכיח בן אדם, פעם שנייה, פעם שלישית, אל תרוצה, לא רוצה לשמוע, תעשה מה אתה רוצה. אל תבוא אלינו אחר כך בטענות בעולם הבא, תפקה לא הוכחנו אותך. דיברנו, הקדוש ברוך הוא שולח שליחים בלי סוף. הרב שליח, החברות השליח, שיעורי תורה, לפעמים הדיסק שאתה שומע, זה בדיוק בשבילך. זה השליח שהקדוש ברוך הוא עכשיו שם את הדיסק הזה, במיוחד בשבילך. למה בדיוק ברגע הזה לא היה טלפון שהפסיק את הדיסק? למה ברגע הזה בדיוק היית קשוב? כמה פעמים הדיסק התנגן באוטו ולא הקשבת? ופתאום עכשיו כן הקשבת. עכשיו הקשבת, זה בדיוק הקדוש ברוך הוא לקח את האוזניים שלך, שם אותם ככה, עכשיו תקשיב. זה אני מדבר איתך, עכשיו זה בשבילך. כלום. אבל לא רוצים. ואומר הזוהר הקדוש ברוך הוא יביא לו בהתחלה תוכחה בינו לבינו. לא יקשיב, יביא לו בגוף שלו במקומות מחוסים. לא יקשיב, יביא לו אחרי זה במקומות גלויים, כדי שכולם יראו שהוא רשע שלא רוצה לחזור בתשובה. זהו. לכן היה הגמרא אומרת על רבי אבא, שיום אחד היה מהלך בדרך, זה זוהר, זוהר מפורש. יום אחד היה מהלך בדרך רבי אבא ורבי חייא, וראו איזה אחד שכל הפנים שלו מלאים פצעים. חוליים רעים, הכל נקבים, נקבים, חתולים, חתולים. כל הפרצוף שלו, מלא מוגלות. אמר לו רבי אבא לרבי חייא, זה חוטא זה. אמר לו, למה אתה אומר ככה? הוא אומר לו, חוטא, אתה לא רואה את הפנים שלו? מיד קם אותו אחד, אותו מצורע. אמר, למה אתה מדבר אליי ככה? אני לא חוטא. אומר לי, אז מה, אתה חשיד קודשה בריחוד העביד דינה בלה דינה? כמו שאומרת הגמרא ב-A עמוד ב' ברכות. אתה חושב את הקדוש ברוך הוא שנתן לך משהו שלא מגיע לך? מיד בא הבן של אותו מצורע, אמר, תניחו לאבא שלי, שהוא לא חוטא. אמרו לו, אז מה, אתה חושד הקדוש ברוך הוא שלא עושה דינים? נתן לו צרעת ולא מגיע לו? אומר, אבא שלי קיבל את זה כי הוא לא הוכיח את בני ביתו. לא הוכיח את בני ביתו, לכן הוא קיבל. עכשיו, גם תוכחה, לפעמים מצווה לא להוכיח. לפעמים כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. גם החוכמה צריך. לפעמים אתה עושה ניתוח, אבל החולה מת, הניתוח הצליח, החולה מת. הכל בחוכמה.
הכל בפלס, הכל בשיקול, הכל במיתון. הכל צריך להיות חכם מאוד, תהיה חכם אל תהיה צודק. אז איך אני אדע מה לעשות? איך אני אדע מתי להגיד? איך אני אדע מתי לא להגיד? אשתך, למה היא הולכת עם פריצות? באה לבית כנסת עם פריצות. למה היא באה לבית כנסת עם פריצות? למה אתה לא מדבר איתה? ויש את זה, רבותיי, יש את זה, יש את זה. אני מדבר איתכם שיש את זה. למה אתה לא מוכיח אותה? תגיד לה בארבע אוזניים. אוזן שלה ושתיים שלך. זהו, תגיד לה. גברת, שמי, זה ככה וככה. אם היא לא תקשיב, אתה גם כן, היית ככה. הרב ביקש, אם את יכולה ככה וככה, תפיל את זה על הרב. לפעמים מצווה יש תשובה ביביע עומר, שהרב עובדיה יש לו תשובה ארוכה, אם מותר להגיד משהו בשם הרב, אפילו אם הרב לא אמר. בהלכה מותר. אם אתה בטוח במיליון אחוז שהרב היה אומר את זה, אתה יכול להגיד את זה בשם הרב. אבל רק אם אתה בטוח במיליון אחוז, אז אתה יכול להגיד את זה אם אתה בטוח שהרב היה אומר את זה. אז תפיל את זה על הרב, הרבה יותר קל. תשמעי, בוליסה, הרב אמר שמהיום אסור לשחות. אני לא יודע. אנחנו נהגנו, לא נהגנו? יש מי נהג אצלנו? מה קורה? לא יודע. ככה הרב אמר. זהו, אז אתה תכניס לה את זה ככה. וזה החוכמה. אבל בעלי תשובה, שלא הודרכו, שלא קיבלו הדרכה נאותה, אז הם כלום. הולכים בקים, מפילים את כולם, עשו חילול השם, הרגו את ההורים שלהם, הרגו את הילדים שלהם, את הסבים שלהם, את כולם. ואחרי זה, זה בעיה. כי הדור הזה של החוזרים בתשובה עוד בסדר. הבעיה תהיה עם הדור ההמשך של הילדים של החוזרים בתשובה. אלה המסכנים. יותר מהחוזרים בתשובה עצמם. כי החוזר בתשובה, הוא היה בחילוניות. הוא היה בחילוניות, באקסטרים, אז עכשיו הוא בדתיות באקסטרים. ובגלל שהוא נכנס לאלם של האקסטרים של, של החרדיות, הוא רוצה שהילד שלו מקסימום יהיה רבי עובדיה. אם זה לא יהיה רבי עובדיה, למה הבאתי אותו לעולם בכלל? זה הולך להיות רבי עובדיה. ובמיוחד אם יש לו כמה בנות ובן אחד, אז כל הפרשר על הילד הזה. כל הפרשר, ותלחץ אותו, תלחץ אותו, תלחץ אותו, תלחץ אותו, יהיה חילוני בסוף, יברח לסבא, שתיהם יצאו למסיבה. הסבא והנכד, והסבא יגן על הנכד, זה דיאנה, זה שלנו, תמיד ידעתי שמשורש נחש יצא צפה. יצא מהשועל, יצא ברוך השם איזה דובון, בוא, תעזור אותו, הוא הולך. רבותיי, ואתם חושבים שאני מדבר סתם או ממציא? אני מדבר איתכם דברים חיים וקורים, חיים וקיימים. בגלל שאתה לוחץ, יותר מדי. אז לפי זה יוצא, לפי כל מה שאמרתי, conclusion, עד עכשיו, יש לך בחיים מיליון וחצי חזיתות. חזית אחת זה אתה, הילדים. עכשיו, בך זה חדר. אתה נכנס לחדר, אני. על החדר כתוב, אני. נכנס לאני. עבירות, ביטול תורה, ביטול תפילה. ביטול תורה ותפילה זה לא רק בקוולטי, זה גם בקוונטטי ובקוולטי. לפעמים אתה בא לשיעורי תורה, אבל אתה בא לשיעורי תורה של תהילים. אתה בא לשיעורי תורה של חנוכה שמח. הייתי בשיעור תורה, בסדר. אבל מי אמר לך ללכת לשיעור תורה של עמי ותמי? למה לא הלכת לשיעור תורה? למה לא ישבת תחנת? מי אמר לך לפתוח מחשבים בכלל? לא מבין, אנשים שורפים שעות מול המחשב. פתח ספר. מחשב נועד לבעלי בתים. לאנשים שהם לא כל כך בתורה. אנשים שאין להם כוח כל כך עכשיו לעמול בתורה, אז זה טוב לפתוח ככה לראות איזה שיחה להירגע. מתי אתה תירגע? אחרי שעתיים גמרא אתה תירגע. אבל עכשיו אתה כל היום שלך מול המחשב? אל תיכנס למחשב בכלל. כל הרבנים שיש להם אתרים, כולל האתר שלי, אני אומר לכולם לא ניכנס למחשב אם הוא יכול עכשיו לשבת ללמוד שעתיים תורה גמרא. שב תלמד עם ספר. זה יותר חזק, זה יותר קואלתי, זה יותר עמל התורה, זה יעבל לך יותר זכויות בעולם הזה ובעולם הבא. אז אדם חכם, הוא לא יודע, לפי זה, נכנס לחדר אני. איך שהוא נכנס לחדר אני? מיליון וחצי חדרים. חדר אחד זה תפילה, וואי, תראה את הזמן. חדר אחד בתפילה, זמן. זה פותח לינקים. אתה תראה כמה לינקים יש לך, אוי ואבוי. לינק של אני פותח לך תפילה, תורה, וואי וואי וואי, בוא נפתח תפילה. פותח לינק של תפילה, קלק, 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 קלק. זמן תפילה, כוונה בתפילה, מעלת התפילין, איך אני מתייחס לתפילין, איך אני יודע הלכות בתפילה. וואי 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 וואי. בוא נראה הלכות בתפילה. פותח הלכות בתפילה, פותח לו מיליון לינקים. מה היה הדין אם אמרת קדיש או לא אמרת קדיש? הוא אמר כבר תתקבל, הכנסת באמצע. מה היה? וזה רק לינק אחד של אני. מה עם לינק ילדים שלי, ילדות שלי, בן שלי, אשתי? כל הלינקים האלה יוצא שיש לנו וחד ספר כדי לתקן את עצמנו. ואנשים יש להם זמן, לוקחים את הזמן, ולא יודעים שהיום קצר המלאכה מרובה בעל הבית דוחק והפועלים עצלים. הם לא יודעים, לוקחים את הזמן שלהם, ולא מתקנים. אז לא ביקשו ממך עכשיו, אתה חייב לי מיליון דולר, תן מיליון. לא ביקשתי מיליון, תן קצת, תן שקל ביום, דולר ביום. אבל שיהיה מגמה של עלייה, אולי זה לא יהיה עלייה תלולה. אולי זה יהיה עלייה ככה מתונה, לאט לאט, אבל זה עלייה.
אם עליה אני יכול לעבוד עם השופט, בתור המליץ שלך, הפרקליט שלך, אני יכול עם עליות לעבוד עם השופט. אבל אם, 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 אם אין עליות, כל שכן אם יש ירידות, וכל יום שבן אדם לא עולה, הוא יורד. אין בעבודת השם הליכה במקום. רק המלאכים עומדים, שנאמר ונתתי לכם מהלכים בין העומדים האלה. אבל בן אדם, כל יום שהוא לא עולה, הוא יורד. אז עם ירידה, אני לא יכול להתעסק עם, עם השופט. תן לי קצת משהו. וזה עיקר אלול. זה עיקר אלול. וזה שיחת מוסר רבותיי, שכל הראשי ישיבות היום בראש חודש אלול נותנים בישיבות שלהם. זה לא רק פה. זה בכל מקום, לא רק בישיבה הזאת. בכל הישיבות. כל הראשי ישיבות באים ונותנים שיחת מוסר לכל התלמידים שלהם. רבותיי, עד היום כפפות של משי, עד היום אשריכם, מהיום תנו גז. תנו גז. אדם עכשיו הוא במרתון של 2,000 קילומטר. ב-50 מטר האחרונים הוא גמור כבר, גמור. או כמעט 2,000 הוא גמר. נשאר לו רק 50 מטר. אבל ה-50 מטר שהוא גמור, עכשיו תן את הספרינט. עכשיו תן את הספרינט כדי שתיקח את המקום הראשון. תן את הספרינט. כדי שתצא מהדין. תצא מהדין, תן ספרינט. איך אני נותן ספרינט? יותר לימוד תורה, יותר צדקה, יותר עבודת השם, יותר תפילה בכוונה, יותר התבוננות מה קורה עם בבית שלי, מה קורה עם הילדים שלי, מה קורה עם האישה שלי, לדבר עם האישה קצת, לדבר על ליבה שגם יתקבל על עצמה כל מיני קבלות, מה קורה איתי, הכל קבלות רבותיי, להתחיל לעשות עליות, שיהיה עליות בכל המגמות, לא רק בחדר של אני, תפילה, כוונה, אלא בכל החדרים, שיהיה כמה שיותר עליות, לא להיכנס לפאניקות עכשיו להגיד, too much עליי, זוב, אני, אין לי כוח, לא רוצה לעשות כלום. אחד כזה אומרת עליו הגמרא בלמדה לפעמוד בית מסכת שבת. מי שאכל שום, הוא מסריח מהפה שלו, והרחיק את המעגל אנשים מסביבו. בוא, מה תקנתו? יוסיף לאכול עוד שום? תגידי, אם אני מסריח, הרחקתי? אז בוא נאכל כבר עוד שום. נאכל כבר שום, מה זה משנה? מה, תאכל עוד שום כדי שתרחיק עוד אנשים מסביבך? תהיה חכם, אכלת שום, בסדר. תמצא משחת שיניים, תמצא מפה, תמצא איזה מברשת באקסטרים, תרצע, 3-4 פעמים ביום, אולי הריח יצא, לגמרי לא יצא, אבל משהו יצא, שיפור כן אתה חייב לתת. כל הילדים שלך, העבודה שלך, הבריאות שלך ושל המשפחה, הפרנסה שלך, עולם הזה ועולם הבא שלך, הכל תלוי במגמת עלייה שלך, הכל תלוי בזה. איך אתה תתנהג, איך אתה תעשה, אתה לא רוצה, אל תעשה, יותר מדי עליי. רבותיי, שממשלת ישראל באה ועושה זעקת ספירה. וכולם עכשיו צריכים לרדת למקלטים, לעשות מסכות, וכותבים לך זעקה, והוא שמע, נחש צפע. נחש צפע. עכשיו הוא עושה לך ככה, מה אתה עכשיו? מה אתם מפחידים? קייק עיניים. אתה רוצה רד למקלט, שים מסכה. לא רוצה, תכנס לבריכה, למזרקה בדיזנגוף. מה אכפת לנו אנחנו? אנחנו מציעים לך, יש זעקה. עוד 30 יום יש, אתה מזומן לדין, יש לך אשמות מפה עד אלת, יש לך זכויות מעט. כדאי מאוד שאם אתה רוצה ששנה הבאה תהיה טובה, כדאי שיהיה עלייה, זה הכל, זה הכל. בלי הרבה פחד, בלי הרבה אימה, לא מפחיד, רק מעורר, בלי הפחדות. אדם חכם, שומע מוסר, הוא מתעורר. הוא אומר, אתה יודע מה? אולי אני לא מספיק טוב הייתי, משהו קטן אני יכול לקבל על עצמי. איזה קבלה קטנה. החוכמה שהיום ראש חודש אלול, אם לא היום מחר, לא מחר, מחרתיים, אבל בימים הקרובים בן אדם יישב עם עצמו, יתחיל לעשות מאזנים. יש לי מסעדה, אני בודק. במסעדה יש עלייה, יש ירידה, מה קורה? איפה יש בריחה של כסף? איפה יוצא? הוצאות? ככה אתה, זה עסק שלך, זה התורה שלך, זה העולם הבא והעולם הזה שלך. תשב, תעשה מאזנים. מה עם הכסף שלי? אני נותן מספיק צדקה או שאת הכל אני סוגר? אומר נתתי, לא צריך, לא חייב, זה חסידות. בסדר, חסידות. גם נקדימון בן גוריון, הבת שלו הייתה מגללת, אומרת הגמרא בנונבב, מסכת גיטין, אוספת חיטים מגללים של בהמות של ערביים, והייתה אוכלת. אומרת הגמרא, אבל הוא היה מעשר, עשר תעשר, הוא היה מעשר. אומרת הגמרא, מעשר, אבל הוא לא היה מעשר כמו שהוא יכל. למי אמרנו מעשר? לסתם אדם כמוני כמוך. אבל אדם שיש לו כסף, לא אמרו לו מעשר. לא אמרו שייתן מעשר, שייתן יותר ממעשר. חומש, לפחות חומש, דפנון, המעשר, דפנון כתובות, המעשר על יעשר יותר מחומש, אבל יעשר. אבל אחד שהוא כמוני כמוך מנסים לסגור את החודש, נו, בסדר, מעשר הוא צריך. אבל אחד שהוא יותר, יש לך כסף איתן, הפקמים מתפוצצים, ואתה יודע שאתה יכול לתת, למה אתה לא נותן יותר ממעשר?
זה בדיוק כמו עם השעתיים. מה שאני אמרתי שעתיים זה לאחד האדם, אבל אחד שיש לו נחת, אחד שאין לו ילדים, אחד שאין לו בלגן. שאף תלמד יותר משעתיים, וככה זה בכל עבודת השם, אל תחפשו לעשות מה שכתוב בספר בלבד, כי אתה תקטין ראש, יקטינו ראש איתך. אתה תגדיל ראש, יגדילו ראש איתך. אם היה בבית דין עם אברהם, יצחק ויעקב, לא היו יכולים לעמוד. אז איך כן סוף סוף עמדו? איך עמדו? עשו לפנים משורת הדין. הם עשו לפנים, תעשה אותה לפנים משורת הדין. תשתדל גם אתה קצת, תתעורר קצת אתה, תעיר את האישה שלך. אולי תתחילי ללכת עם כיסוי ראש לפחות בשבתות. אולי תתחילי לעשות משהו, תעיר. אתה יודע משהו? איזה בושה, איזה פנים יהיה לך להגיע לעולם הבא, ובסוף מתברר שהאישה שלך רצתה לשים כיסוי ראש, רק היא התביישה ממך, היא חיכתה שאתה תגיד לה. שהילד שלך רצה לבוא לבית כנסת, רק הוא חיכה, הוא לא רצה, אין לו, בגאווה שלו קצת, הוא לא רצה אולי לבוא, הוא רצה שאתה תגיד לו, וכאילו הוא עושה לך טובה, ועל זה הוא רוכב. ומיליון כאלה יש, מיליון. או אתה רואה בן אדם אוכל לפני התפילה, ואתה אומר, אני לא אגיד לו כלום. אם זה לא אחרי שלוש פעמים, תגיד לו. אולי אם תגיד לו עכשיו הוא יפסיק. וכהנה וכהנה, בלי סוף, אדם חייב לפתוח את הפה. לסיכום, אז איך יעשה, איך הוא ידע מתי לפתוח את הפה, מתי לסגור את הפה? איך הוא ידע איך להגיד? איך הוא ידע מתי להגיד? זה צריך חוכמה גדולה. והחוכמה הזאת נקנית על ידי עמל התורה. אתה לומד את הדרך שהחכמים חושבים. אתה לומד את הדרך שהחכמים מסתכלים. הרב שח לא היה מסכים שאף אחד בישיבה שלא ילמד רישיון נהיגה. בחורים, אמרו לו הרב, למה? אמר, כל תאונה שתהיה אתם אשמים. אמרו לו, מה, אבל לפעמים מישהו נכנס בנו מאחורה. אמר, נכון, ואתם תלמידי ישיבה, צריכים לראות 9 צעדים קדימה, למה לא ראיתי מהמרה שהוא בא במהירות? וכהנה וכהנה, בלי סוף. אדם שלומד גמרא, אדם שלומד תורה, הוא מקבל את השכל של החכמים, הוא מקבל, זה נקרא דעת תורה. הוא מקבל דעת תורה, הוא מבין מה זה דעת תורה. מתי אני אפתח את הפה, מתי אני אסגור את הפה, איך אני אדבר עכשיו, אולי עכשיו עדיף להיות בשקט, עוד שעתיים אני אדבר. אולי עכשיו זה דבר שלא נשמע, עדיף שאני אשתוק, אולי זה כן, לא יודע. אתה כל הזמן חייב להיות עסוק בתורה, שיהיה לך סייעתא דשמיא גם. אתה חייב סייעתא דשמיא בחיים שלך. ובמאזנים שאתם עושים היום או מחר בערב, בקשו מהקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אנחנו צריכים סייעתא דשמיא. אם הקדוש ברוך הוא אוהב בן אדם, כותב הזוהר, ייתן לו אין סוף גלגולים לבוא לעולם הזה עד שיתקן את עצמו. אבל אם הוא רשע, 3 גלגולים בגיהנם. נגמר הסיפור. אני הולך איתך כמו שאתה, לא אוהב אותך, אתה לא אהבת אותי. נוצר חסד לאלפים לאוהביו ולשומרי מצוותיו. מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. אוהב, מה זה אוהב? אוהב פירושו מוותר על מה שנוח לי. מוותר על מה שטעים לי, מוותר על מה שכיף לי. זה אוהב. אתה אוהב את הבחורה, מה אתה עושה? קונה לה ב-$100 פרחים. קונה, לא מרגיש קור, עומדים ביחד בשלג, קור כלבים. והוא חום, הוא מרגיש קצת מתחמם, יצרה מחמם אותו, אבל לא משנה. הוא חם לו, חם לו. למה? לא מרגיש קור. אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה בו, זה יבוזו לו. מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא, אוהב את הקדוש ברוך הוא, לא מרגיש צער בלקום בבוקר, או לא מרגיש צער בללמוד תורה, לא... ואם הוא מרגיש עצבויות, אם הוא מרגיש צער, אם... סימן שהוא לא באמת אוהב את הקדוש ברוך הוא. רבותיי, איבר בריא לא מרגישים. אם אתה מרגיש כואב לי פה, סימן שמשהו לא בסדר עם האיבר הזה. שן בריאה לא מרגישים אותה. איזה שן אתה תרגיש? אחת שהיא מתחילה להיות חולה. אז היא מתחילה להיות רגישה, דלקת, חניכיים, טטטה, סתימה, קירה. למה? היא לא בסדר. אם אתה מרגיש קושי בעבודת השם, יש משהו בנשמה שלך, נשמה בריאה לא מרגישים. מה זה נשמה בריאה? נשמה בריאה זה אחד בלי דיכאונות, בלי עצבויות, בלי עצבים, בלי לחצים. זה נשמה בריאה. נשמה בריאה לא... אז אם אני בעצבות, אם אני בדיכאון, אם אני בלחצים, אם אין לי ביטחון והשם, אז הנשמה היא חולה. מה צריך לעשות? לך לרופא של הנשמות, זה הרב. הרב ילמד אותך. ורבותיי, כמו שהבגד הוא הרבה יותר פשוט מהגוף, ככה הגוף הרבה יותר פשוט מהנשמה. ובעזרת השם בשיעורים הבאים, אנחנו נשתדל בסייעתא דשמיא, להעביר לנו איזה מיני סמינר, להשתדל מה ההגדרה של חזרה בתשובה, לפי הרמב״ם. מה ההגדרה של וידוי, מה ההגדרה של עמל בתורה. את הכל בעזרת השם אנחנו נשתדל להבין. וכמו שלהיות חיית זה הרבה יותר פשוט מאשר להיות רופא אור, רופא אור זה הרבה יותר מסובך מאשר להיות חיית. אבל הגוף הוא הרבה יותר פשוט מהנשמה. לכן, מה אני צריך בשביל לעשות לתקן את הבגד? וכמו שלהיות חיית זה הרבה יותר פשוט מאשר להיות רופא אור,
רופא עור זה הרבה יותר מסובך מאשר להיות חייץ. אבל הגוף הוא הרבה יותר פשוט מהנשמה. לכן, מה אני צריך בשביל לעשות לתקן את הבגד? קח חוט, קח מחט תתפור. מה אני צריך באור? רגע, רגע, פה צריך כבר איזה מישהו שלמד. בוא נבדוק, אולי יש הבעבועות, אולי יש איזה גירוי, אולי צריך מישהו קצת יותר מפוקח. אותו דבר, אם הנשמה היא יותר מורכבת מהגוף, אז לנשמה על אחת כמה וכמה שהרפואה שלה תהיה הרבה יותר מורכבת. כי כשם שפרצופיהם שונים, דעותיהם שונים. יש אחד, אני אתן לו משחה, יעשה לו ריאקציה. יש אחד, אני אתן לו משחה, יתרפא. לכן גם בעבודת השם, התרופות שונות. ובגלל שהקהל פה הוא מאוד הטרוגני, יש אחד ככה ואחד ככה, לכן התרופות שאנחנו ניתן בעזרת השם בשיעורים הבאים, הן יהיו תרופות כלליות, רופא כללי. כל אחד יצטרך לדעת מה חסר לו, כל אחד ידע לקחת מה הוא צריך לקחת, מה הוא צריך לזרוק. אבל באמת להיות חכם גדול כדי לבוא לשיעורים, כדי לעמול על התורה, כדי לדעת מה זה תשובה, שלא תגיע בעולם הבא ובום, יש לך איזה מסיבת הפתעה, ואתה חשבת שחזרת בתשובה, ולא אכפת לי שעבדת על כולם שאתה חוזר בתשובה, גם לא אכפת לי שעבדת על הקדוש ברוך הוא שאתה חוזר בתשובה. הכי כואב שעבדת על עצמך שאתה חוזר בתשובה. זה הכי כואב, אבל היה לי כיפה, ובאתי לשיעורי תורה, אבל אוי ואבוי, ופתאום אתה רואה איזה עבירות. אני מדבר על עבירות שאתה יודע, קל וחומר על רשימה שאתה לא יודע שעשית עבירות. לכן אל תעבוד על עצמך שחזרת בתשובה. זה לא כיפה, זה לא ציצית, זה לא תפילין, וזה גם לא כובע ופאות. זה הלב, הלב, הכל מתחיל מהלב, מהמידות. עוד לפני תורה, אני לא מדבר עוד תורה, מידות, מידות, דרך ארץ קדמה לתורה. לכן התורה פותחת באות ב' ולא באות א'. א' זה ארץ, ארץ דרך ארץ, היא קדמה לפני התורה. לפני שאתה בא לומד תורה, דרך ארץ. על זה צועק רבי חיים ויטל ושואל, למה בתורה לא כתוב, אל תהיה עצבני? הגמרא כמה מגנת העצבים? תפתחו מסכת נדרים דף כף ב', למה לא כתוב אל תהיה עצבני בתורה? למה לא כתוב אל תהיה לחוץ בתורה? אל תעציב אחרים בתורה? למה לא כתוב את כל זה? איפה כתוב את כל המידות האלה? ואומר רבי חיים ויטל שזה פשוט, שאם אתה קונה עכשיו, מזמין איזה אדריכל, קונסטרוקטור, יאללה, תרים לי פה בניין 300 קומות, והוא מסכים, כמה משלם ככה וככה, כמה זה ככה וככה, שילמת, לא כתבת צ'קים, תרים פה, זמן יעד של עליית הפתיחת הזה, שוברים שמפניה, מתי? ינואר 15. בסדר, ינואר 15. ופתאום, אחרי שסגרתם את הכל, אומר לך, בוא, תתן לי עכשיו 5 מיליון על היסודות. איזה יסודות? בונה, אל תשחק איתי. מה אנחנו דיברנו? דיברנו, כל הבניין עולה ככה וככה. עכשיו אתה משחק איתי על 15 דולר יסודות? מה חשבת? שאתה תבנה לי בניין 300 קומות בלי יסודות? ברור שזה בא עם היסודות. ככה אומר רבי חיים ויטל. התורה אומרת לך, תלמד, תיתן, תעשה, תביא. התורה לא הזכירה מידות, מידות זה היסודות, זה עוד לפני התורה. מה אתה רוצה שעכשיו גם את זה יתחנו לך? זה פשוט שאתה צריך להיות דרך חיים. לא הזכירה מידות, מידות זה היסודות, זה עוד לפני התורה. מה אתה רוצה שעכשיו גם את זה יתחנו לך? זה פשוט שאתה צריך להיות דרך ארץ לפני התורה. תלמיד חכם שאין לו דרך ארץ, נבלה טובה ממנו, נבלה בשוק יותר טובה מאחד שיש לו תורה בלי דרך ארץ. לכן עיקר זה הלב, עיקר זה המידות, אחרי זה נבדוק את עבודת הלב שלנו והתשובה, איך עושים תשובה, ולאט לאט נעבור גם על עבודת התפילה שלנו, ובסוף גם עבודת התורה שלנו, איך היא צריכה להיות. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא לא ימנה טוב להולכים בתמים. הראו את בנינו מסמך ליבנו בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן רבי חנינה בן הקשור אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא, צפות ישראל לבחר חרבן, אני תורה מסוות שמר, אדוני חפש למען צדקו, יגדיר תורה ויעדיר.